למדנו שאנחנו קודם כל חרדים, ולגבי זה תלמידי מרן הרב קוק. נכון. מה ההגדרה של חרדי? אדם שמקפיד על קלה כחמורה, וזמנו הפנוי לומד תורה. זה חרדי. לכן ודאי, אנחנו חרדים. אפילו יותר. כי אנחנו גם מקפידים על המצווה של בניין הארץ, ויישוב הארץ, והקמת המדינה, והצבא. אנחנו חרדים מחמירים. ובעקבות הבחירות המקומיות שגיליתי שמספר ב' ברשימה של נועם היא אישה, שתי הקומות האלו שבי הזדעזעו, כי גם בהלכה וגם הרב קוק כתוב שאסור דבר. אני לא מבין איך זה עובר לידינו, בין פוצה פה ומצפצף, ואם יש פה איזו הוראת שעה, למה, אם כן, למה אין איזה מכתב מרבני המפלגה שמסביר את הדבר? סיכום, האם מותר אישה במפלגה? הנושא מתחלק לשני חלקים. כשהיו הבחירות בזמן הרב קוק, בחירות למוסדות היישוב, הרב קוק כתב תשובה שאסור לנשים להצביע. גם שמצביעים עבורם, גם מי שמצביעות. הצבעה אקטיבית, הצבעה פסיבית. זה לא צנוע. עיין ספר מאמרי הראייה, שני מאמרים ארוכים. אחד נקרא על בחירות נשים, אחר כך צמוד לו, שכחתי את השם. אבל בפועל, נשים כן הצביעו. אז, בשבט מרכז הרב יש שתי דלתות. על דלת אחת היה כרוז של הרב קוק, אסור נשים להצביע. על הדלת השנייה היה כרוז, מצווה להשתתף בבחירות. שאל, לא זוכר מי, אולי נזיר, שיש סתירה בין שתי הדלתות. הוא אמר שהוא בקיא בהלכות ציבור. כלומר, כאשר אי אפשר שהכל יהיה 100%, אז שיהיה 90%. אנחנו לא אומרים או הכל או שום דבר. הטוב ברובו והרע במיעוטו. אני לא מכיר את המציאות ולא ידעתי שיש אישה בנועם ולא התייעצו איתי ולא שאלו אותי, אבל אני מבין שמה שאני יודע גם הם יודעים יותר טוב. אז לפעמים גמרא סוטה ממחת עמוד ב', נשים שרים, אנשים שרים ונשים עונות, פריצותא. נשים שורות, שרות, ואנשים עונים, אש בנהורת. זה יותר חמור, כי הגברים מקשיבים עם כל שני. שואלת הגמרא, מהי נפקא מינה? זה רע, זה רע. תשובה, לבטול ההי מקמה ההי. לבטל זה מפני זה, רש"י. אם אני לא יכול לבטל את שניהם, אני מבטל את הכי חמור. זה לא אומר שאני נותן אישור לפחות חמור, אבל אני לא יכול לתקן את הכל. אז אני מתקן מה שאפשר. איך כתוב בגמרא? לא לומדים אפשר מי אפשר וכו'. בלשון של החרדים, להציל מה שאפשר להציל, להציל מה שאפשר להציל. גמרא עבודה זרה, שחרתי את זה דף.
י"ד, רבי יהודה הנשיא היה קונה שור של פטם לעבודה זרה. מכספו הפרטי קנה תרם. אומרת הגמרא, רבי, למי עקר באיה? באיה, הוא רוצה לעקור, בתנאי שיזיזו את היום. יום אחר. לא יום עידם, למי עקר באיה? הוא רוצה לעקור, ועבדי פורטה פורטה, הוא עושה בבת אחת. אם הוא יגיד להם, תבטלו, הם לא ישמעו לו. אז הוא אומר, אני אחראי, אני מזיז, יזיז, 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 יזיז. אותו עיקרון. אם אתה לא יכול לבטל, תזיז. זה גם מחליש מאוד, מה? חג המולד יהיה ביום אחר, וזה... דוגמה שלוש, יואב בן צרויה מילא חגורתו בדם בימי שלום, הרג שני צדיקים. אז למה דוד השאיר אותו, ראש הצבא? רק לשלמה אמר, אם עושה צרות, תדון אותו בדיני נפשות. ואכן הוא נידון מדיני נפשות, גמרא סנהדרין, מ"ט עמוד א', על רצח. למה דוד השאיר אותו? כי מה אתה מציע? מי יותר מסוכן? יואב או כל האויבים? הוא חייל מעולה. אגב, הוא גם היה בסנהדרין, הוא לא מאן דהוא. מה אתה בוחר? האויבים או יואב? יואב. כל זה נמצא בתשובת הרשב"א, ה' ר' ל"ח. יש כל מיני מאפיונרים ורוצחים שמסתובבים. אמר הרשב"א, צריך להרוג אותם. אבל אין דיני נפשות. הוראת שעה. הוראת שעה זה סנהדרין, זה בית הדין הגדול. אני בית הדין הגדול, אומר הרשב"א, בית הדין הגדול של המקום הזה. אבל זה לא קל לתפוס מאפיונרים. זוכרים אל קפונה, ידעו שהוא ראש המאפיה, לא הצליחו לתפוס אותו. בסוף תפסו אותו על עבירת מס, שהוא לא שינה מיסים. אומר הרשב"א, צריך לכרות ברית עם הפושעים הזוטרים, כדי להכות בפושעים הגדולים. ברית עם דגי רקק כדי לחסל כרישים. דגי רקק, פושעים, תלי מים. תגיד, אוקיי, אוקיי, אני מוחק את ככל, תעזרו לי לתפוס אותם, כי הם מכירים אותם. מה זה צריך להיות? הרשב"א הביא שלושת המקורות שהבאתי, והוא מכיר. כמובן, כשגמרו לחסל את הכרישים, זה בתנאי שדגי הרקק יושבים בשקט. אם לא, דוגמה נוספת, עד מדינה. מה זה עד מדינה? אדם עשה פשע גדול, אבל אין לי עדים, כי הוא עושה את זה בסתר. אבל יש עד מדינה שהיה שותף בפשע. אבל בדרגה יותר מונחה. אדון עד מדינה, תשתף איתנו פעולה ואנחנו מעלימים עין. חבר'ה, עזבים, תשובה, אז מה אתה מציע? עד המדינה הוא פחות פושע. אם אתה לא יכול לפתור את הכל, תפתור מה שאתה יכול. כמובן, עד מדינה זה לא כתוב ברשב"א. אבל זה אותו עיקרון. ולכן, כאשר אנחנו רוצים מפלגה, ויש כל המפלגות בעייתיות,
אז צריך לבחור את הכי פחות בעייתית. מצידי, תבנה מפלגה בעייתית כדי להציל ממפלגה עוד יותר בעייתית. נזכרתי עוד דוגמה. ישיבות תיכוניות. מה צריך להיות? זה ללמוד תורה? תשובה. אם לא ילמדו חול בישיבות תיכוניות, הורים ישלחו לתיכונים חילוניים. לא, זה אין שאלה. מה זה צריך להיות? בני עקיבא, בנים, בנות. אם לא יהיה לך בנים, בנות בבני עקיבא, הם לא יבואו לבני עקיבא. אלא אני ילכו. לעזרה, לאריאל, לא. ילכו לרחוב, או ילכו לשומר הצעיר. אז מה אתה רוצה? אז צריך להציל מה שאפשר להציל. כלל גדול בנהגה. כמובן, זה צריך שיקול אור, שיקול, היטב, זה, להתבונן, רק גדולי עולם יכולים להכריע. אבל זה עיקרון פשוט, הדבר הזה. זה נקרא אצל הרשב"א, הוא מביא דבר חז"ל, אין נוטלים את כל החבילה בבת אחת. אם אתה לוקח עוד כל החבילה, קצת מהחבילה. פעם היו, לא יודע, איזה אספת בחירות, הייתה אישה, גם מועמדת, בחירות לכנסת, רבנית, רבנית חשוב מאוד. היא אמרה, אבל אתה נגד. אמרתי, אני נגד בחירות נשים. אבל אם צריכה להיות אישה, שזה יהיה את. כי אישה ירד שמיים. אם ירד שמיים, איך ללכת לשם? זה לא הנושא שלי. חייכה מעונג, שמעתם מה שהוא אמר? בסדר, בסדר. אז שזה יהיה, אפשר להביא הרבה דוגמאות לדבר הזה. גאולה קימה קימה. כן, הוא רוצה להיבחר, בנועם. על פניו הסיבה שהרבה אנשים בוחרים בכלל המפלגה הזאת, בגלל שהיא משקיפה את הדעות שלהם, ומכניסים את תורת הרב לתוך הפוליטיקה, תורת הרב קוק. כן. ועכשיו שהמפלגה הזאת בעצם לא לגמרי מכניסה את תורת הרב קוק לתוך הפוליטיקה. נו, זו אותה שאלה שנשאלה בהתחלה. נכון, אבל עצם זה שזה צריך להציל מה שצריך להציל, אז בעצם אין סיבה לבחור המפלגה. אין סיבה. אם היא מפלגה שיש בה... אם יש לי 8 מפלגות, אני בוחר במפלגה הכי טובה והכי פחות גרועה. ואפילו אני יוצר מפלגה שהיא פחות גרועה. וזה מה שהסברנו. גם הרב קוק יסכים וכן הלאה. שני שלטים על שתי הדלתות. בצורה כללית, כאילו, לא בצורה הערכה ציבורית, כללית. אנשים אסור להצביע? שמה? ש? לנשים אסור להצביע בתור אישה, סתם. אסור להצביע. זה תשובת הרב קוק. למה? כי זה לא צנוע. אספות בחירות ומתווכחים ודנים וזה למה. הנה כבוד אישה בבית. כבוד בת מלך פנימה. מה? היא לא יכולה להתערב ב... אין לה מה לומר בפוליטיקה? בוודאי. היא תדבר עם בעלה והבעל ישים פתק שמבטא דעת שניהם. החרדים הציעו קלפיות כפולות. נשים לא יצביעו, ואיפה שאישה לא מצביעה, הבעל יש לו 2 פתקים, אחד בשבילו, אחד בשביל אשתו. הרבה פעמים יש זוגות מאוד מאוד מתלבטים בין שניהם. אז הם מחליטים, טוב, אני שם א', את שמה ב'. מתלבטים. אז זה... מה, אם היא בבית, היא לא יכולה להיות שותפה? פעם מישהו אמר לי, תדע לך, ראש הממשלה, נתניהו, הוא מושפע על ידי אשתו. אמרתי, מעולה. נכון? מה, היא לא בן אדם? היא לא מבינה? אני מכיר את אשתו. הייתה בנחל בקיבוץ. כשאני הייתי בקיבוץ, הייתה בנחל. והיא עבדה בפעוטון.
הצעתי לה, והיא טיפלה בבן שלי. אמרתי לבן שלי, תכתוב מאמר. אשתו של הממשלה הייתה מנשקת אותי כל יום. שערוריה עולמית, אחרי שבוע הוא יוסיף, הייתי בן שנה. אבל הנזק כבר נעשה, ככה עוסקים בפוליטיקה. בסדר, אז מה אכפת לי שהוא מושפע על ידי אשתו? מעולה. פעם אני זוכר, הצעתי דבר כזה. למפדל שמחליף שם מדי פעם. שיהיו רק גברים. רק תמבי, אבל לעשות קבוצת ייעוץ. שמתייעצים איתם ומקשיבים ומתייחסים בחרדת קודש. של נשים. נשים ידונו וזו, ואתם תקשיבו מה שהן אומרות. וגם של נוער. אומנם הנוער אין לו זכות הצבעה, או יש לו, אבל הוא... נוער. אחד מבני עקיבא, אחד מעזרא, אחד מבני עקיבא, אחד עם כיפה, אחד בלי כיפה. ולהקשיב מה שהם אומרים. ואחד כמובן, של תלמידי חכמים. אמרתי בהתחלה, לא. תלמידי חכמים ידונו ותקשיבו מה שהם אומרים. אבל אז יש נתיבים איך להתחשב בדעתם של נשים, אבל לא לזרוק אותם בקלחת הפוליטית. גמרנו עם הבחירות? כן. טוב. אבל מי שרוצה לדעת, שישאל ישירות את נועם, מה הוא שואל אותי? אני מבין, אני סומך עליהם. טוב, עד כאן.